היי, אנחנו כאן עם אופר מבנד פרו, שלום אופר. שלום, ברוכים הבאים. ואתם רוצים להראות לנו כאן עכשיו כמה חצובות חדשות יחסית של חברת ונגארד, אז מה אתה יכול לספר לנו עליהם? כן, ונגארד יצא עם חצובות חדשות מהסדרה של האלטה פרו, שכמו שאתם רואים יש פה שלוש מהם, ראשים שונים, באות או באלומיניום או בקרבון, עם המון יתרונות של שינוי זוויות הרגל, ראשים, למשל הראש שלוש כיווני הזה שבעצם די בקלות עם הידיעות האלה אני יכול כמעט להגיע לכל מצב עם המצלמה. שיחקנו איתם האמת, הוא מאוד, זאת אומרת, מאוד, מאוד נוח לעבודה. התנועה של זה היא מאוד מאוד חלקה. זה גם נסגר חזק מאוד וגם התנועה עצמה מאוד, מאוד מאוד חלקה יחסית לראשים דומים שאני מכיר. כן, ובנוסף גם יש אפשרות עם המוטור המרכזי להגיע לגובה מאוד מאוד יפה. מה שנותן בעצם את כל היתרונות בתחום הצילום, גם של וידאו וגם של סטילס, חצובות שבנויות טוב, קלות לתפעול. בסך הכל ליין חדש, מאוד מומלץ, ובאמת עבודה מאוד יפה של חברת ונגארד. אני חושב שכדאי להוסיף, אולי נראה את זה אחרי זה קצת בבירולים, שיש פה כיתובים דווקא מעניינים, שנתות שמראות את הזוויות, וכאן אתה יכול לראות למשל את הנעילה של הרגליים, איפה זה נעול ואיפה לא, שזה דווקא מאוד נוח ואין בחצובות אחרות שאני מכיר. זאת אני חושב אלומיניום, יש לנו כאן גם קרבון פייבר אחת מהם, זאת אני חושב גם אלומיניום. יש פה גם ראשים שונים, זה ראש וידאו בעצם, וזה ה-3-way, זה עוד סוג של ראש וידאו קל כזה. זה פשוט אותו דבר, רק פה זה אלומיניום, פה זה קרבון, וזה בדיוק אותה חצובה. כן. רואים אבל שגם המבנה הוא מאוד יפה, גם מבחינת הגומיות, גם מבחינת הכפתורי תפעול פה. חשבו פה על כל הפרטים, על כל דבר, אני חושב שהן חצומות בהחלט ראויות. אנחנו נביא בכתבה שלנו שנעשה ביחד עם הסרטון הזה, אז נביא אולי גם את המחירים של החצובות האלה, הן כבר זמינות בארץ, נכון? זמינות בארץ, אנחנו ניתן גם את המחירים עם לינק לאתר שלנו שאפשר לרכוש את זה שם. עוד מוצר אחד שרצינו לכם להראות לכם מחברת ונגארד זה בעצם התיק הזה, שהוא תיק טרולי, מאוד קומפקטי, כמובן ניתן לעלות איתו למטוס. יש לו כאן את הטרולי שהוא נחמד מאוד. אפשרות לשים חצובה פה בצד, כמו שאתם רואים עם הרצועה הזאת ועם הכיס, או לשים פה בקבוק של מים. יש פה ידית אחיזה בצד השני. אפשרות כאן לתלות קבלים ומה שרוצים. מקדימה אפשר פה לתפוס גם כן חצובה ולהזיז את הגובה של הרצועות, כמו שאתם רואים פה עם האבזנים האלה. כיס נחמד, שהוא בעצם אורגנייזר לכרטיסים ולכל מיני דברים שרוצים. די גדול. כן, okay. בסך הכל יש את הרוכסן הראשי או התא הראשי, זה כמובן בא עם מנעול, מנעול נומרטורי. כמו שאתם רואים פה, מה שיפה פה שיש מקום למחשב 15 אינץ' שזה הכל מרופד, מאוד יפה, ובעצם את המחיצות שזה בא עם עוד סט ספר שבעצם אפשר כמעט לעשות כל אופציה שרוצים, ועם רשת שבעצם נסגרת, עוד רצועות שאם רוצים להחזיק את החלק העליון של התיק שנפתח בצורה כזאת אפשר להחזיק אותו מין שלושת רב תיק בעמידה, אם התיק עומד ולא שוכב בעצם, אז לאפשר שדברים לא ישפכו, פשוט לשלוף דברים מהצד. זהו, בסך הכל תיק מאוד נחמד, מעוצב מאוד יפה, מוגן טוב. כן, ומתאים מאוד חזק. לעבודה יומיומית עם כל האביזרים של מצלמת וידאו, מצלמת סטיל, זה תיק יוצא מן הכלל. מחירים, הוא כבר זמין בארץ, נכון? כן, הוא זמין בארץ. המחיר שלו, אני תכף אסתכל ואני אגיד לך, אבל בעיקרון יש את זה באתר שלנו, אפשר לרכוש את זה דרך האתר שלנו, אחר כך ניתן את זה. אוקיי, בסדר, אנחנו נוסיף את זה בכתבה. תודה, אופר. תודה לך.